Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. אהלן חברים, כאן סנייפר שוט. אחרי הרבה זמן שלא הוצאנו שום סרטון, היום אני אעלה לטס פליי עם גוגל טרנסלייט 2x2 סנדבוקס. גוגל שלום. שלום, מה המצב? אני אשים בדיסקרייב קישור לערוץ של גוגל גם, שווה לעקוב אחריו, סרטונים טובים, ובואו נצא לדרך. Let's go! יאללה. יאללה פלוס. אמרי על אחד. וואו. פגעת בו? לא, הוא סיבב אותי והרגו אותי. אני לא מבין איך היה לעשות לפניי בכלל, הוא ירד בך. אין לי שוט, לא נראה לי. בסדר, רואה קצת איתי לכם. משהו, יש בשכם. מאחורי אחד עצמו. שניהם על אחד. מאחוריך אמרי פספס לך, אני הורג דגל. סבבה. קח דגל אתה, אני מתקרב לך. מה אדומה לך? פספס לך. נו, שייצא כבר! אני אחד שניהם. אבל הבן זון על זה. אחר. ספס. אחד אחד. דגל ראשון חברים, סתם. מה, מתלהבים בלי סיבה? כאילו הם זכו בצ'מפיון? הם שניהם על אחד. עכשיו. כן, שמתי באדום. אך אתה אומר לי אורל פעלך אין ספק ממש לא. לא דאגו, לא דאגו, לא דאגו. עושים ממש לא, זה פעם שלישית שהוא עושה לי את זה. אדום על אחד. עכשיו הולך להיות משחק ארוך. שניהם על אחד. אני לא רוצה. גם אמרי מת, תקשר אותי. אמרי על אחד. כאן על האדום. סיבבתי אותו ממך? כן. אמרי על אחד. הוא הביא דאבל.
בסדר, תבוא עליך. מאחוריך. על אחד. תוציא, תוציא אותו. אין, אין, הוא בחיים להרגיש. תוציא אותי לו להרוג לי. סמי שם, אני סמי פה. טקטיקה, רבק. מאחוריך רזו. שבחתי. על אחד אמור. איי, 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 איי! אני מחזיר, נראה לי. גם הוא. שאתה תחזיר לך, אני מחזיר. כן, לא יודעת. נראה על אחד. שנייה, פספס. למה? אני הורג את הפרק. עפו אותי, נגד על אחד. אני בא לך. יאללה, אתה אהב שתי לי, יאללה. הוא בצד שלך מאחוריך, מרי. סע, אני בא אליך. יופי, שתיהם פה רק צריך לעשות. אין זונה, הוא על אחד. אמרי כן, הרגת? לא, יאה לו שיט לפניו. שידור ראשון, חוזרים לעניינים, אני רוצה קצת שתהיה פספס יותר מדי. מה עשיתי להם? האדום על אחד והפכתי את אמרי. זה היה יפה אדום על אחד, אה, מרי סליח. גיל אביק. שלא ידע ושלא ידע. יופי משה, יופי משה. בינתיים אתה זה שפספסת כמה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 30 שוטים. לא, בוא, בוא תגזים. על אחד? אה, מימי הביניים הוא כבר על אחד. שאתה הורג טוב. אהוב פספס. תן את המוביץ. חזיר. לא צריך. איזה... פספסטיקים. 31. 32. אני מסי. אתה עוזר לי לספור. הם בשיחה, שמע. כאילו שאנחנו... מה אתה עושה, שמע? סתם את הפה! אדום... סתם, הוא על אחד, צא אליו, תכנס! בדוק שהוא על אחד? בדוק, אני סיבבתי אותו! איך הוא לא על אחד? בדוק, טריליון אחוז הוא על אחד, 34. אוקיי, אני אשים דאבל, כנס לדאבל יפה. לא משנה. יא הומו. באתי עם הדגל להחזיר, קבל את הסקיל. איזה סקיל הנה על רבא. אתה מחפר על כל ההחטאות שלי. היית מה זה? לא יודע. הומו, על אחד אדו. פשוט, לא? אני מת, הוא ירד. שים במרי אדו. מה? עבר מעליו. שיפי וגמה? מה? ססה! על אחד. שים לב. יאללה, סע. תעל. יאללה חביבי, תעל מאחוריך. לפחות היית קצת חוסם. מנסה. 39! אני לא מאמין שזה עבר דרכו. אני לא מאמין. אל תחפור דרכו כמה דרכו, אתה פספסת. טוב אתה, 69. מה זה עוד? מרי בן סבקה. אתה, אל תפחד, יש לך אותי פה.
זה בדיוק ממה שאני מפחד. מה? יותר מזל משכל, ואדוני ראיתי אותו לפי אחר. תרוג את האדונצ'יק. האדונצ'יק פה היה סתום. אמריה לך, תגיד תודה, בזכותי, בזכותי עכשיו אנחנו מקפקרים. אתה רואה אם לא הייתי שם פה על אחד, מה היית עושה? מה היית עושה? תענה לי. אם הוא מחזיר, אני מתאבד. זה מחזיר, אלק מחזיר, בין שניצלונים. שניים על אחד. בוא, תירה בי, תירה בי. אתה רוצה לברוח, אתה רוצה לברוח? אתה רוצה לברוח, אחי? אתה רוצה לברוח? אתה רואה אם לא הייתי שם פה עכשיו על אחד, הוא היה מחזיר את הקגל. יאללה קוסומו. אני קל לך. זוז, אני על אחד גם שיערוק לי ובצב אני אשים בו. עוד סנטימטר לא שמתי בו. ראית סקילביק, פניתי אחורה ופספוס. איזה ראש. זה ראש את הסקילביק. הופה, מרי על אחד, מרי. בוא נשמש דוגמה לסופים שלנו, גם נדבר בשגיאות. מרי על שוט. שניהם. אני רוצה כמה שאני יכול. אני רוצה רק שתבטיח ששניהם על אחד. שים. אני מעדיף להוציא דגל בזמן הזה, שימותו מצידי. שוט. דוב אח שלי, דוב. תגיד זה לא סקיל, תגיד, בבקשה. זה לא סקיל, תגיד שזה סקיל. שזה סקיל. היית צריך לשים בשני, אין לי טווח על ההוא, דביל. אני אין לי את ה... את הדגל. מרי על אחד. מול. ראי לו מצב אני לא ככה, זה עכשיו קבל. שוט על הדגל, 1-2 שער. מה? הוא לא על אחד, יהיה אפס. אני שמתי בו, חכה, אתה תראה בסרטון ביוטיוב שתראה, יגיד. מה אתה עובר? אז איך אני תמצבתי אותו? ספר תוכתך. חייב, אז איך מגעתי? לא יודע, אולי זה הראה לי שיריתי, אבל הוא ירה לפניי למעשה, מינוס אחד. והדמדם על אחד. אתה רואה, אני סקיל אמיתי, עדיף להפוך אותה מאשר להרוג אותה. עכשיו. וואו, עוד פעם. אז להרוג אותו כאילו? מה? עוד שני הרוג, הוא יצא. מה זה סקיל? יאללה, נו, קפצ'ר דגל אחרון וסלאם על ישראל. אללה. דוב אח שלי. איו עליק. אפשר תמונה בקשה של ענת במעלית, יאללה. ספסיבה. תודה רבה לכם, צופים יקרים, אוהב אתכם, ומשה גיי, סתם אוהב אותו גם, יאללה ביי.